שלום, הסרטון הבא הוא לאינטגרלים, אינטגרלים מיידיים, חישוב אינטגרלים מיידיים, לא מסוימים. זה לוקח מתוך מבחן, לדוגמה, כאן כתבנו חשב 5 מתוך 7 הסעיפים הבאים, נעשה את כל השבע אינטגרלים. נראה את הפתרונות שלהם, אז נתחיל עם האינטגרל שלנו כאן, שהוא 3, האינטגרל של 3 כפול 4 מינוס 3x, חלקי 2, כל זה בשלישית, dx. ואנחנו צריכים לעשות את האינטגרל. אז רוצה להזכיר לכם שאם יש לנו אינטגרל שהוא מצורה ax ועוד b בחזקת n, אז זה משהו שאני יודע לעשות אותו. זה שווה, כן, dx ל-ax ועוד b בחזקת n ועוד 1, חלקי a כפול n ועוד 1. בסדר? אז אם אני ככה עכשיו רוצה להשתמש בזה, ככה סימנו את זה, ובואו נשתמש בזה. קודם כל, שים לב שבאינטגרל שלנו, כן, כאן, המספר אני יכול להוציא אותו החוצה. מספר אני יכול להוציא אותו החוצה, אז אני אוציא גם את השלוש החוצה, ואני שם לב שיש לי גם את השתיים בשלישית, גם אותו אני אוציא החוצה. אז יהיה לי ככה. האינטגרל של 3 חלקי 8, בוא נשים בחוץ. ופה בפנים יהיה לי 4 מינוס 3x, כל זה בשלישית, dx. מספרים מותר להכניס ולהוציא מהאינטגרלים חופשי. עכשיו אנחנו בדיוק עם הנוסחה שלנו, זה 3 מיניות, ואמרנו אם יש לנו ax ועוד b בחזקת n, שזה בדיוק מה שיש לי, צריך לעשות ax ועוד b בחזקת n ועוד 1. ה-a שלי זה מינוס 3, ה-b זה 4. חזקת n ועוד 1 זה 4, לחלק ל-4, ואני צריך להכפיל גם במגזרת הפנימית, ב-a שזה מינוס 3. זהו, אתם יכולים להשאיר את זה ככה, אתם יכולים קצת...